רוצים לצרף אלינו ממש בהקשרים האלה את הפרופסור רן סגל. שלום לך, פרופסור סגל. שלום, בוקר טוב, אלכס. טוב, בשבוע הקודם אמרת שיש איזושהי עצירה, בלימה, במגמת הירידה בתחלואה. מה אתה מזהה בימים האלה? כן, אז למעשה, כמו שאמרתם באולפן, באמת אנחנו מזהים עצירה בירידה. למעשה מקדם ההדבקה כבר נמצא קרוב לאחד. זה אומר שלמעשה אנחנו כבר לא רואים עכשיו כרגע את הירידה במאומתים. אנחנו כן נאמר שמבחינת המאושפזים, אנחנו עדיין רואים איזושהי ירידה, גם במאושפזים קל, לכן אנחנו יודעים שיש הרבה הטיות בבדיקות, אז יכול להיות שהאמת נמצאת איפשהו באמצע של עוד ירידה קלה שנמשכת לבין מצב של עצירה, אבל צריך לזכור שאנחנו עדיין לא משקללים ועדיין לא משקפים את הפתיחה של כיתות א' עד ד', כי את ההשפעה שלהם אנחנו נוכל למדוד רק השבוע, כי הם נפתחו רק בשבוע שעבר, ולכן אנחנו חושבים, הערכה הזהירה היא שכרגע באמת אנחנו בעצירה במגמת התחלואה. אז ומכאן... אם... כן. אז אם אנחנו עכשיו בעצירה, אז קח אותנו באמת למה צפוי לקרות אם עכשיו נפתחות חנויות הרחוב, נשקלות הקלות נוספות, מה אתם צופים שיקרה? נכון, אז עכשיו בדיוק זה בדיוק תלוי בנו עכשיו. אם אנחנו נבצע הקלות נוספות, שייצרו למעשה מגעים נוספים בין אנשים, זה כמובן צפוי להעלות יותר את התחלואה. ברגע שאנחנו במקדם הדבקה שעובר את האחד, זה אומר שאנחנו חוזרים להתפשטות. עכשיו, ברגע שאנחנו בהתפשטות, אז נכון שהיום אנחנו עם 650 מאומתים ליום באופן ממוצע שבועי, אבל ברגע שהמקדם הוא מעל אחד, אנחנו נראה את המשך ההתפשטות, וזה ייקח אולי קצת יותר זמן, אבל בסוף אין מה שיעצור מלחזור למספרים הגבוהים, אלא אם כן אנחנו נבצע שורה של פעולות שיחזירו אותנו בחזרה למקדם הדבקה מתחת לאחד, והן כוללות כמובן לא לפתוח דברים נוספים, או אם אנחנו פותחים דברים מסוימים, אז לסגור על חשבונם דברים אחרים, כי בסוף אנחנו צריכים להסתכל על כלל המגעים שיש. אני אשאל את זה ככה, עוד לפני שאנחנו מדברים על הקלות פוטנציאליות נוספות, יכול להיות שהיום, אם זה היה תלוי בכלל, לא היית פותח את חנויות הרחוב? אני חושב שפתיחת חנויות הרחוב היום יכולה להיות טעות בשני אופנים. באופן אחד, שלא חיכינו שבועיים בין צעד לצעד, זה כרגע קורה שבוע לאחר הצעד הקודם, שאנחנו בעצם לא יכולים להעריך את ההשפעה שלו. וסיבה שנייה זה שכרגע הערכות של כולם הם כאלו שלמעשה נבלמה הירידה, וברגע שמבצעים הקלות נוספות, הם כמובן יכולות להעלות את מקדם ההדבקה אל מעל אחד. עכשיו, אנחנו צריכים לחשוב איך בכל זאת, הרי בסוף אנחנו צריכים לפתוח גם את חנויות הרחוב, ואולי אפילו יותר חשוב מזה, לפתוח את מערכת החינוך. זה בסופו של דבר לעסקים, עם כל הכאב, אפשר לפצות על זה בכסף, את הזמן של הילדים, זה משהו שאנחנו לא יכולים לפצות עליו בכסף, וצריך לחשוב איך פותחים את מערכת החינוך. וכאן אני חושב שצריכה להיות שורה של פעולות, למשל, אחד הדברים המרכזיים זה להגדיל בצורה משמעותית מאוד את מספר הבדיקות. אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות בעולם שבהם הגדילו בצורה דרמטית. זה מדהים שאנחנו מדברים על זה הרבה, פרופסור סגל, ועדיין מלא סוף השבוע, יום שבת, היו 8,000 בדיקות, אבל גם בימים שקדמו לשבת, לא חצינו את רף 30-40 אלף הבדיקות, אפי מה שראיתי. נכון, לפחות. נכון, אבל אני, זה נכון, אבל אני אפילו מדבר על מעבר ל-30 אלף בדיקות או 50 אלף בדיקות שהיינו, אנחנו יכולים להגדיל את כמות הבדיקות למאות אלפים. על ידי שילוב של גם טכנולוגיות חדשות של בדיקות מהירות, וגם על ידי מה שנקרא איגום של בדיקות, שבו אנחנו לוקחים כמה בדיקות, כמה דוגמאות ביחד, אז אני אשאל אותך את השאלה הפשוטה. אתה אומר אנחנו יכולים לעשות מאות אלפי בדיקות ביום, אז למה לא עושים את זה? צריך להשקיע בזה את המשאבים, גם בצד של פיתוח הטכנולוגיות, וגם בצד של הסברה וגרימה ולהסביר לאנשים את חשיבות הבדיקות וללכת להיבדק, כי אם אנחנו נבדוק בצורה מאוד רחבה, כמו שעשו דוגמאות, יש מספר דוגמאות בעולם, סלובקיה עכשיו מבצעת בדיקות לכל האזרחים שלה, ראינו את זה בקטן, ראינו ב-NBA בעצם ביצעו בדיקות לכל מי שהיה מעורב שמה כל יום, כמובן שזה מקרה קיצוני, אבל ככה הם אפשרו לעצמם לנהל עסק, בסופו של דבר, עסק כלכלי לכל דבר. ולכן אני חושב שגם בראייה כלכלית, אם אנחנו נשקיע משאבים
בבדיקות וגם בהסברה לאנשים ללכת ולהיבדק בצורה מסיבית הרבה יותר, כן. אנחנו נוכל, זה יכול לעזור לנו להוריד משמעותית את מקדם ההדבקה ולחזור לנורמליות. זאת אומרת שבסוף זה יכול להיות אפילו כלכלי. כן, לגבי מערכת החינוך התחלת להגיד? כן, לגבי מערכת החינוך ובכלל, אנחנו מדברים הרבה זמן כמובן על ניהול דיפרנציאלי של המגפה. אנחנו ראינו שזה נתקל קשיים פוליטיים לעשות סגרים על ערים כאלה ואחרות, אבל וברגע שלא עושים את זה צריך להבין שאם עיר היא לא ממש מחותרת ובסגר, אז אין משמעות לדיפרנציאליות, מכיוון שאז נותר הרבה ערבוב בין ערים. אני חושב שבהקשר הזה, מערכת החינוך היא יוצאת דופן. למה? מכיוון שאפשר לומר בקירוב ראשון, שמערכת החינוך זה דבר שהוא מקומי לעיר. כמעט כל מי שלפחות הילדים, כמעט כל התלמידים, מגיעים רק מהעיר. ולכן אם בעיר אין הרבה מאומתים, אם העיר היא ירוקה, או אפילו בוא נאמר ירוקה בוהקת, ויש לה מעט מאוד מאומתים, אז פתיחה אפילו רחבה של מערכת החינוך בעיר לא תייצר עלייה בתחלואה, וזה דבר שאפשר כן. לשקול אותו. כמובן שצריך לצרף אליו בדיקה של סגל ההוראה, כי סגל ההוראה לפעמים לא מגיע בהכרח מערים ירוקות, מגיע במקומות אחרים. אבל אתה אומר, אם מסדרים את הנקודה הזאת, מצווה, אפשר לפתוח בערים ירוקות את מערכת החינוך במלואה? אני חושב שכן, אני חושב שזה מתווה שניתן לשקול אותו, כי מכיוון, קודם כל מכיוון, בראש ובראשונה בגלל החשיבות של פתיחת מערכת החינוך, אבל גם בהיבט של התחלואה, ברגע שאנחנו מבינים שיש לנו עיר שיש בה מספר מאומתים מאוד נמוך, ומערכת החינוך זה באמת אולי הדבר היחיד, בשונה מקניונים, אפילו חנויות רחוב, אפילו משרדים, שאליהם מגיעים אנשים מהרבה מקומות שונים, מערכת החינוך, התלמידים מגיעים מאותו היישוב. אז אם ביישוב אין כרגע הרבה חולים מאומתים, אנחנו יכולים לפתוח. כמובן שצריך לבקר את התהליך, כלומר לוודא שאנחנו מעריכים בצורה נכונה את התחלואה בעיר, כלומר שמתבצעות מספיק בדיקות, ושאנחנו עושים, מבצעים סקרים למורים, אבל בראייה שלנו זה מתווה שאפשר באופן מיידי בערים שהם עם תחלואה מאוד מאוד נמוכה, ואנחנו רואים כרגע, דרך אגב, נכון להיום, מעל 90% מהאוכלוסייה, במגזר הכללי ובמגזר החרדי, נמצאים היום, גרים היום ביישובים שהם ירוקים. אוקיי? למשל? אני רק אומר שבמגזר הערבי, למשל, ששם אנחנו רואים באמת התפשטות, שם אנחנו כבר אומרים מספר שבועות, ולאחרונה מקדם ההדבקה באמת נמצא שם מעל אחד, ויש כרגע התפשטות, שם רק 36% מהתושבים נמצאים בערים ירוקות, אבל ביישובים שהם ירוקים, אנחנו חושבים שניתן גם בהיבט הבריאותי, אני כבר לא מדבר על ההיבט הערכי האחר מבחינת מערכת החינוך, אנחנו יכולים לפתוח בהראייה שלנו בבטחה גם את מערכת החינוך. אוקיי, פרופסור סגל, אני רוצה להחזיר אותך למודל שלך, כמובן בזהירות, כי אנחנו כל פעם נפתחים דברים חדשים. איפה ישראל תהיה בעוד שבועיים מבחינת מדדי התחלואה? אני חושב שזה מאוד תלוי, מאוד תלוי בנו. אני חושב שזה תלוי עד כמה אנחנו רואים שמה שנפתח בפועל הוא גם מעבר למה שהותר. כלומר, צריכה להתבצע גם אכיפה בריאה שלנו מאוד משמעותית על דברים שנפתחו בצורה שלא איתרנו אותם. צריך להמתין שבועיים בין צד לצד. נכון לעכשיו אנחנו כרגע במגמה של איזושהי יציבות, ואנחנו צריכים לראות שאנחנו מחזירים בעצם את השליטה חזרה על ידי כל הפעולות שאמרנו, כולל ניסיון באמת להגדיל בצורה מאוד דרמטית את כמות הבדיקות. זה פריה שלנו, אחד הדברים שיכול להחזיר לנו את השליטה, להוריד את מספר המאומתים ולאפשר לנו לפתוח עוד דברים. אם אנחנו נפתח, לשאלתך, אם אנחנו נפתח עוד דברים נוספים בשבוע, שבועיים הקרובים, אני חושב שאנחנו נראה עלייה בתחלואה וחידוש ההתפשטות. אם אנחנו לא נפתח דברים נוספים, כנראה שנראה יציבות, ואם נשכיל גם לאמץ את כל השיטות החדשות והגדלת בדיקות ואכיפה וכולי, אז אני מקווה שאפשר יהיה גם להחזיר את השליטה ולהתחיל לראות חזרה לירידה בתחלואה. כן, פרופסור סגל, נמצא איתנו גם פרופסור יהודה אדלר, והוא רוצה להפנות אליך שאלה. בוקר טוב, ערן. אני, כל מה שאנחנו מדברים, ואנחנו מדברים כבר ביחד 10 חודשים כמעט, מתנקז לכיוון אחד.
לראשי העיריות, לראשי המועצות, לראשי הרשויות. הרי הם מכירים הכי טוב, בוא אני אתן לך דוגמה, אני עובד עם ראשון לציון, גם עם ראשון לציון, ויש אזור בראשון לציון שבו יש תחלואה יותר גדולה, וזה לגיטימי, זה אזור יותר צפוף, יותר בעייתי, בתי כנסת וכולי. מה עשינו? עשינו, כמובן, בהוראת ראש העיר רז גינסליך, שהוא ראש עיר מעולה, דרך אגב, שמאוד דואג לאזרחים שלו, והוא זה שהביא אותי. הבאנו אוטובוס לאותו אזור, ועשינו יום שלם של בדיקות, והגיעו מאות אנשים. הרי אם לא ייתנו לראשי, הפרויקטורים האמיתיים חייבים להיות בשטח. זה לא הולך מלמעלה, זה פשוט נכשל. למה אתה וחבריך לא זועקים את הדבר הזה בכל מקום? כי זה הבסיס לשיפור, לשיפור שאנחנו כולנו מייחלים לו. אני רוצה להסכים איתך ולומר שאני חושב שאין ספק שראשי הערים, ראשי הרשויות, הם יודעים הכי טוב מה קורה אצלם בערים. אני יודע למשל שברחובות, אני גם שותף ומייעץ שם בקבינט קורונה שהוקם בעיר, כדי לנסות ולהוריד את התחלואה ולקבל ייעוץ מאנשי מקצוע. ואני חושב שזה כיוון מצוין, אני חושב שבהינתן הקצאת משאבים מסוימת בכיוון של מספר בדיקות לביצוע, אני חושב שראשי ערים יוכלו מאוד מאוד לסייע בלדעת גם בהסברה לתושבים, ללכת ולהיבדק, גם בלדעת, כפי שאתה אומר, לדעת איפה למקד את מאמצי הבדיקה, ובסופו של דבר להוריד את התחלואה, ואני חושב שאם אנחנו נגבה את זה גם בתמריצים, תמריצים במובן, שברגע שהעיר הופכת להיות ירוקה, ועם תחלואה נמוכה, אז גם התמריצים הם שיוכלו להיפתח שם יותר דברים, כמו מה שדיברנו על מערכת החינוך, אני חושב שזה גם מאוד יעודד את התושבים, וגם את ראשי הרשויות, בעצם לבצע את כל המהלכים שיכולים להוריד את התחלואה, ואני חושב שראינו לזה דוגמאות נהדרות, גם בבני ברק, גם בירוחם, גם בעוד מספר מקומות, ברחובות, שבהם באמת ראינו בעזרת ראשי הרשויות, אפשרות להוריד את התחלואה בצורה מאוד דרמטית. אני מאוד מסכים עם הנקודה הזאת. אז לעשות את זה וגם לעשות כמה שיותר בדיקות, זה דבר היחיד שיכול להוביל אותנו לאיזושהי מגמה של התייצבות ואפילו ירידה מחודשת. פרופסור רן סגל, תודה רבה לך שדיברת איתנו גם השבוע. תודה רבה לך. תודה רבה, אלכס, בוקר טוב.